הרבה אנשים נשבעים שבועות וחושבים ששבועה זה כלום. שבועה יש לה תוקף גדול. יש הבדל בין שבועה לבין נדר. שבועה זה משהו אחד, נדר זה משהו שני. אדם שרגיל כל היום להישבע שבועות, אני מבטיח לך, קניתי את זה ב100 שקל, לא, אני נשבע לך. מה נשבע? אני נשבע במזוזה. מה אתה נשבע בנקיטת חפץ? אני כך. אדם צריך להיזהר מתי שהוא נשבע שבועות. אני נשבע, מה אתה נשבע? אני נשבע בקדוש ברוך הוא, אני נשבע בתורה, נשבע בתפילין, נשבע בספר תורה, נשבע במזוזה, נשבע. יש הבדל בין שבועה לבין נדר, הבדל מהותי ביותר. שבועה בבית דין זה שבועה שאדם בנקיטת חפץ מחזיק ספר תורה ואומר את שם השם, או מחזיק דבר של קדושה ונשבע, זה דבר חמור ביותר.